כן? אוקיי, התחלנו. אז מה קרה? אני לא יודעת מה קרה. זה מה שקרה. רק היסטריה, אני השתעלתי. השתעלה. חשבתי שזה משהו מפחיד, איזה הזרקה או משהו. את מפחדת? לא מפחדת. תודי שאת מפחדת. לא מפחדת, איפה מפחדת? אם הייתי מפחדת הייתי אומרת שאני מפחדת, אבל לא מפחדת. גם אני לא מפחד. בטח שלא. זה לא שיש ממה לפחד. יש ממה לפחד. בוודאי שיש ממה לפחד. בוודאי, אבל אני אישית במקרה הזה לא מפחדת. ממה את לא מפחדת? ספציפית. ספציפית? אני לא מפחדת מאזעקות, מטילים. גם אני לא מפחדת. איך שמתחילה אזעקה, אני לא מפחדת. גם אני מתחילה אזעקה, אני ישר לא מפחדת. אתם רוצים לדעת ממה אני לא מפחדת? ממה? אני בכלל לא מפחדת מזה שיש מלחמה וכל מיני דברים כאלה של מלחמה. אני לא מפחדת. גם אני. אם כבר מדברים, אני בכלל לא מפחד מזה שזה ייקח עוד זמן, והילדים במילואים, והנכדים במילואים. מכל הדברים האלה אני גם מפחדת! מה קרה? מה עכשיו? התעקשתי. לבריאות. תגיד, בתוך חברה שלי המון שנים, אני יכול לבקש ממך טובה קטנה? מה? אני יכול להחזיק לך את היד? בטח. אפשר גם? בטח שושנה, למה לא? אם זה מרגיע אותך, למה לא? אני יכול וידוי קטן? כן. אני קצת מפחד. גם אני קצת מפחדת. אבל עכשיו קצת פחות. וואי, גם אני קצת פחות. גם אני יכול וידוי אחד קטן? כן. אם אנחנו כבר בשמות של וידויים, נגיד לך לא? זאת אומרת, לא ממש, אבל כמעט, אני רוצה, איך אני אומר, כל הזמן יש לי כזה בגרון, ולא, אבל כמעט. לא הבאתי כלום, מה כמעט? כמעט בכיתי. מתי? כל הזמן. אז למה אתה לא? לא מה? בוכה. כי אני מפחד. אומרים שזה טבעי. לבכות או לפחד? שניהם יחד. אז תבכה שמרל, תבכה. אנחנו חברים שלך. אולי אני אקבע אתכם בכי אחר כך. כרגע לא צריך. כרגע הגוש קצת עבר לו בגרון, אפשר להבין. אתם יודעים, אני שמעתי שמתי שמפחדים צריך לנשום. ושלא מפחדים לא נושמים. זה היא צודקת. זה לא חכם לצחוק רק שמפחדים. צריך תמיד לנשום. איזה יופי, גאונים יש לנו פה, אבל כשמפחדים נושמים ככה. 1, 2 מחזיק, 1, 2 להוציא. 1, 2 מחזיק, 1, 2 להוציא. כן, אני הדבטתי את זה מהילדה הזאת בטוק-טוק. ביחד. 1, 2 מחזיק, 1, 2 להוציא. 1, 2 מחזיק, 1, 2 יש לי סחרחורת. גם אני עוד רגע מתעלפת, אני ממש רואה כוכבים. אני שמעתי שגם לשיר שיר בראש זה מרגיע. אותו שיר כל פעם, שמתנגן ככה בראש. אז תביא שיר, נשר ביחד. אין לי שום שיר, רק שיר ישן שמתנגן לי בראש, לא קשור לכלום. נו, תגיד את השיר הישן שלך. סתם שיר ישן, אני לא זוכרת את המילים. שיר אחר. לחיי העם. ביחד לא שומעים. מה זה? יש לי גם וידוי קטן. מה? אני אפילו קצת פחות מפחדת עכשיו. גם אני, אבל רק קצת. טיפה.
אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אלוקיי לנשמתי. את בניה לא אוותר להזכיר לה, ואשיר כאן באוזניה עד שתפתח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אלוקיי
רבה לתזמורת הר ועמק בניצוחו של ליאוניד קובלנקו. תודה רבה לסולניות שביט, גל גור, יובל ישראל וסנדרה קיריאנוב. כל עוד בלבב פנימה נפש אדם הומיה, ולפאתי מזרח קדימה עין לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. ב-1878, כשביקשו מנפתלי הרצימבר לכתוב שיר בהשראת המילה תקווה, אז זה מה שיצא לו. הלחין את המנגינה שמואל כהן עוד כשהיה נער בהשראת שיר עם מולדובי או רומני, ועם כמה שינויים קלים במילים, עם הזמן נולד המנון למדינת ישראל. והיום, אם היו מבקשים ממכם, קהל יקר, לכתוב את התקווה, מה הייתם כותבים? אז הנה לכם משימה. היום בלילה, או מחר בבוקר, או עם הקפה, או יש לכם רגע, שימו בראש הדף את המילה תקווה ותכתבו. אשמח שתספרו לי בהזדמנות מה יצא לכם. ועכשיו אנחנו עם האנסמבל הקולי. והשמיים
טוב, אני רוצה שאת תדאגי שהחיילים יגיעו לשם בזמן ואז... עכשיו! טוב, אני לא רוצה להרחיב יותר את דיבור על עניין המפקד שלך. אז אל תרחיב. ואני בטוח שאנחנו מאחלים לו רפואה שלמה, אבל בינתיים צריך להמשיך. מוקד, את תנהלי את העסק עד שנשלח קצין. אין בעיות. יש בעיות. שעה שאני מחפש את הניאגרה. מה חסון? אמרתי לך להישאר בתצפית, נכון? הייתי בתצפית, הסתכלתי במשקפת, לא ראיתי שום דבר. הלכתי לנוחיות. אתה בצד על קבתו, לא? מי זה? טוראי חסון המפקד. אהלן. טוראי חסון, אה? כן, מעניינים. מה אתה עושה ביחידה? אני מומלץ לסמל. לסמל המפקד! אתה המפקד, אני מומלץ. טוב, מה אתה עושה בתוך סמל? תן דוגמה. מה אתה עושה אם המצרים מתקרבים לעבר המוצב? מה שעשינו ב-48. מה עשיתם ב-48? מה שעשינו ב-56. אין יותר טוב מזה, בטח. מה עשיתם ב-56? 30 שנה, לך תזכור, אני יודע. המפקד, אני חושבת שיש לנו גם מקרה של פער סעד, מצוקה ואיכות חיים. הייתי מציעה שנניח לו כי כל השאר בסדר גמור. כן? כן. מי הליצן הזה? סרג'ו קונסטנזה, קשר היחידה. סרג'ו קונסטנזה לרשותך, מפקד. דיה סרג'ו. כן, המפקד. אל תאמין לו! לא, חסון. תגיד לי, כן, המפקד. מה התפקיד שלך ביחידה? טוב, לא משנה. מה אתה עושה אם המצרים מתקרבים לעבר המוצב? איזו הודעה אתה מעביר בקשר? בקשר למה? בקשר להתקרבות. של מי? של המצרים. של המצרים? כן, של המצרים. אני לא מבין איזה אינטרס יש להם הכל פה בחום הזה. בוא נניח, בסדר? נניח שהם באים. נניח. אז נניח שהעברתי את ההודעה בקשר. מה אתה אומר לזה, המפקד? סיגריה, המפקד? עזוב סיגריה! זרוק רימון! מה? תפעיל רימון, דביל! על מי? זרוק אותו! לאן? על המצרים! ותקרי מדינת ישראל! כל הכבוד
האילניות ממגידו, במצחה של מרתה דלה. האילניות גילי, רונה ויולי. ואני רוצה להזמין את הרבה מיכל קנטור. כשהתבקשתי לדבר על תקווה, בערב של שירי תקווה, בדיוק כמו יאיר, חשבתי גם אני איך לא על שיר התקווה, כלומר, על התקווה. חשבתי לעצמי שזה מעניין שלהמנון שלנו קוראים התקווה. כדי לבדוק את זה, הלכתי לבדוק איך קוראים להמנונים אחרים. יש כמה בנושא יופי הארץ, יש כמה שעוסקים בהגנה, יש כמה שנותנים הוראות כמו כולם הריעו, ליבריה, הריעו. או דרום סודן, הידד, של דרום סודן. אבל אין עוד המנון עם שם שכזה. אפשר להגיד שאנחנו עם שנושא תקווה. מה הפלא? במסע הארוך שלנו, אליו יצאנו לפני אלפי שנים, אבל בדיוק השבוע בפרשת בשלח, אנחנו יודעים שאין שום דבר מובטח. אז איך נצא לדרך בלי תקווה? הסופר דיוויד גרוסמן כותב, אפשר לראות את התקווה כמין עוגן שנזרק מתוך קיום חנוק ונואש לעבר עתיד טוב וחופשי יותר, לעבר מציאות שאיננה קיימת, שרובה עשויה ממשאלות לב, מדמיון. העוגן נזרק ונאחז בקרקע העתיד, והאדם ולפעמים חברה שלמה מתחילים למשוך את עצמם אליו. אני רוצה לחשוב שכשאנחנו רואים את העולם מנקודת מבטו של האדם, העולם יכול להיות צר, מוגבל, אבל מנקודת ראותם של השמיים, ממעוף הציפור, אפשר שנפרסת דרך. ולמרות המהמורות, היא נמשכת ומתעלה מעל כאביו של האדם. אז אנחנו רוצים להטיל עוגן בעתיד, שימשוך אותנו. אבל מהו אותו עתיד? מעשה התקווה הראשון בעיניי בתנ"ך הוא שליחת היונה. אחרי שנה בתיבת נוח הצרה התומה שנושאת בתוכה גרעין של הבריאה כולה, נשלחת יונה. העיניים קלות. האם תחזור? ואפשר שהעיניים יתמלאו דמעות משום שהיא חזרה. עם ענף של זית. אותה תקווה לעוגן על יבשה נחשפת היא תקווה להיות עם חופשי בארצנו, אבל עם תנאי, בשלום. יש ביטוי מאוד ט"ו בשבטי שקשור לתקווה, לתת תקווה. הרב יונתן זקס, הרב של אנגליה, זכרונו לברכה, מגדיר את ההבדל בין אופטימיות לתקווה כך. האופטימי מאמין שהמציאות תשתנה לטובה, ואילו האדם המקווה מאמין שאנחנו יכולים לשנות את המציאות לטובה. מה זה אומר על העם שלנו שההמנון שלו הוא התקווה? זה אומר שכולנו יכולים וצריכים להיות פעילי תקווה. יהיה זה אם אנחנו נותנים אחד לשני, או נושאים את התקווה אחד עבור השני והשנייה, או נוטעים אותה, הכל אקטיבי, הכל פעיל. אני אוהבת את הביטוי לתת תקווה. כי לתת תקווה זה לא ביטוי מפוצץ, או קלישאי כמו כולי תקווה, או אני תקווה. לתת תקווה זה מעשה קטן, צנוע, כמו שתיל שניטע בלב האנשים וטומן כל כך הרבה הבטחות. לתת תקווה זה דבר אפשרי. השמש הטובה, אז הכי הנועה
תודה רבה למגמת מוזיקה כיתה י"ב. מאיה על התופים, עידו על הבאס, עמית על הקלידים, תמר ולידי על בשירה, ואני רוצה לקבל את י"א. תודה רבה להרכב י"א. אני רוצה להזמין
הרכב י' כיתה י"א יש לנו את בועז על התופים, את אסף על הקלידים, גילי באקוסטית, אמרי, גיטרה, תמיר כמובן, מי פספסתי? תפתח קדן. מי עוד? תמרי כמובן, בשירה. ועכשיו הרכב י' הראשון, בבקשה. Is it getting better? Or do you feel the same? We will make it easier on you now. You got someone to blame. You say one love, one life. It's one need in the night, one love, we get to share it. It leaves you, baby, if you don't care for it. I disappoint you, or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, it's too late tonight. Drag the bus out into the light. One, but we're not the same. We get to carry each other, carry each other. Love is a temper, love
תודה רבה למגמת יוד. אני אגיד את זה בכך רגע. נועם מהקלידים, אילי ואיתי בתופים, אייל וראל בגיטרה, שחר בגיטרה ושירה, ואליה ויעל בשירות. תעשו משהו? נקסט. חייבים להגיד. למה משהו חייבים להגיד? אם לא נגיד משהו, מה נעשה? אפשר פשוט לעשות ככה. מה זה ככה? אני לא הבנתי. מה עשית?
עשיתי הנחה. איזה הנחה? על מה? כמה? באחוזים? מה כמה? זה מבצע. אני אוהבת מבצעים. מה? אולי גם אני אקנה? הנחה באלף, לא בה'. רומנטיקה. הנחה. אני חייבת לציין שהשיחה הזאת נורא מרתקת. מתחילתה ועד המשכה. באמת. גם היא נורא חשובה מבחינה היסטורית. שנקרשתי פה. נו. אני שואלת מה יהיה. סוף כל סוף שאלה לעניין. מה יהיה? יהיה טוב. על סמך מה את אומרת את זה? אז לך ניסיון חיים. באמת, איזה ניסיון חיים יש לך? תשמע, היינו בכל מיני מקומות, קראו כל מיני דברים, לא טובים, תמיד שאלו אותי מה יהיה. תמיד אמרתי, יהיה טוב, ונהיה טוב. אז אם יהיה טוב, זה אומר שעכשיו, כרגע, מה? עכשיו, לא כל כך טוב. יש טוב, פשוט לא... הכל טוב. אבל בעתיד מתישהו יהיה טוב. טוב? אבל בעתיד, אם אני אשאל אותך מה יהיה, מה תגידי לי? מה? אני אגיד לך יהיה טוב. נו, את אומרת. מה? שבעתיד לא יהיה טוב. למה? כי נגיד היית אומרת יהיה, בעתיד נהיה טוב. את לא צריכה להגיד שבעתיד יהיה טוב, כי כבר טוב. זה אסקלציה מובנית. כן. מה? תני אליעזר, אני אסביר לה. למה את אומרת שיהיה טוב? כי עכשיו לא טוב. או, הוא בעבר. נו. נגיד בדיוק לפני 50 שנה, אם היית שואלת אותך מה יהיה, מה היית אומרת לי? יהיה טוב. אז זה אומר שתמיד צריך להיות טוב. כן. אבל עכשיו אנחנו בעתיד של העבר, של הפעם הקודמת, שאמרת שיהיה טוב. כן. אמור להיות טוב עכשיו. ולא טוב עכשיו. יש דברים... כי אחרת לא היית צריכה להגיד שיהיה טוב. לא כל כך הבנתי עד לסוף, אבל פשוט תגידו לי מה להגיד ואני אגיד. תגידי שיהיה. שיהיה. וזהו. אז מה יהיה? יהיה. לא בדיוק הבנתי, אבל אמרתי בדיוק מה שהוא אמר. כי זה הכי מדויק וזה הכי נכון, וזהו. וזה גם די אופטימי. נכון. זה מה כל כך אופטימי בזה? כי לפחות, אם נגיד היית שואלת אותי, מה יהיה? מה יהיה? ואני הייתי עונה לך, לא יהיה? מה אז? עדיף שתענה בדיוק. אז קמנו כן. אני מבחינתי הסכמנו. נו בסדר, יהיה. נו, יצחקי חטא. עכשיו קצת רוצח, אבל לא עוד מעט תתקרר ויהיה טוב. העיקר שיהיה. הכי חשוב שיהיה. מה קרה, שמחה? יפנו אותך לשיחה הזו? לא. אני פשוט קמתי מאוד מוקדם בבוקר. למה קם נורא מוקדם בבוקר? מה היה לך כל כך דחוף לעשות? מה קרה? שאלה במקום. רציתי לבדוק איזה משהו מדעי בקשר לזריחה. מה גילית? גיליתי שזה נכון. מה נכון? שתמיד הכי חשוב לפני עלות השחר. תודה רבה לבנות של תיאטרון מגידו, זאת הספיישן שראיתם, אלופות, יש עוד קבוצות וגם פתחנו של מבוגרים, אבל הערב הזה קבוצה מקסימה. אני רוצה עכשיו להזמין הרכב יציאה מקומית.
כנסייה מקומית מגיעים אלינו מיוקנעם והם עובדים במרכז המוזיקה וההסכם איתם זה שמי שרוצה להצטרף בשירה אז הוא מוזמן. אז מי שזה נגע לליבו מוזמן ליצור קשר ולהצטרף להרכב המעולה. ההרכב שיסגור לנו את הערב זה תזמורת הנוער. והרבה מצוות אותנו. ואני מתכוון את זה בנושא.
והערב אנחנו שרים שירי תקווה, שירים של רוח וגאווה ואהבת הארץ, ויש הרבה שותפים לערב הזה, אז תודות. תודה לתזמורת הר ועמק בניצוחו של המקורים ולסלמים. תודה לעדן אמור, במאית התיאטרון, ולשחקניות. תודה לאנסמבל הקולי בניצוחן של אריה גבריאל, אנסמבל פיאנו, לחלילניות ממגידו, מנצחת האנסמבל מהבלגן, ומיכל קנטור, למגמת המוזיקה ולמורים חגי ויפתח. יפתח גם כתב את העיבודים לתזמורת בהתחלה, ושניהם הפיקו את ההרכבים מוזיקלית. ללהקת יציאה מקומית, לתזמורת הנוער, לזיו ברק על הצילום, לביש רשם על הצילום, לתום על התאורה, לאביב רם וקרמל ליפשיץ על הסאונד והלב, לראש המועצה איציק חולבסקי ולמנכ"ל המועצה אברהם אזולאי, למחלקת התרבות נתי, ליעוז, אורלי, איילת, סיגלית וענית. תודה לכם קהל יקר שהגעתם בערב החורפי הזה, ולשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד. תודה רבה לכולם, חברים, חברות.